רץ תוך הריד זה קשה מאוד לעשות. פג'רו! אליי, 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 אליי. לא, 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 אתה לא יכול כך. עכשיו. לא, לא, מה זה? לא עולה? עצור, עצור. אחורה, לאט. רגע לשם. תבוא עם הגלגל, לא, לפה אני רוצה, לא, עם הגלגל הזה לפה, פה תעלה. תעלה. הוא, עכשיו. זה הכל, זה הכל. שם 100 מטר, ביי, 100 מטר, לא, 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 שמאלה, שמאלה. 100 מטר שמאלה. 100 מטר. 50 מטר, יאללה, נקס. בואו נרגוע. לא מצליח, את לא, תקופה, לא בוא נצליח. יש לי שהתקופה מחפה לחוסר יכולת טכנית. כן, אבל לא יותר מדי, כי אתה לא רוצה לעלות גבוה מדי, כך תגבור את הצריה. אנחנו לא רוצים לגבור את הצריה. כי רגיל? כן. הגואבה שלי, עד היום אף אחד לא קיבל צפתה אלי פעם אחת, שטריו שחיל, לא עושה מה שאמרת לו בעלייה, וקיבל מכה במיגון. נגע במיגון, זה הווסקי. איך הבאים עם נעליים? לא נעלה אור. זה בלנטו, זה אקסנה. זה בלנטו, אבל זה נעלי אור חלקות, לא לשטח. אתה מתכוון לבחרת הסוגיות, לא. היה לי פה מישהו עם נעלי אור, והחיק על הטוסיק. בוא נראה איך שהוא עושה. הוא צמיגי 50-50, אתה רמה אחת מאחורה מבחרת הצמיגים, מצד שני, האוטו שלך יגיב יפה מאוד בלי אשפי, אוף. בוא נראה. נקה את זה רגוע. האוטו שלי בכוננות, נשים תמונה,